סנטו, נביולוס. כל פעם אותם קלפים. מה? קיבלת את קורמג'ון? אני מנסה להשיג אותו כבר כמה שבועות. קורמג'ון. טוב, אני לא יודע, אולי תשכנע אותי להחליף אותו? מה אתה רוצה? את מקווייד ואת מוטמן. מקווייד ו... ברצינות? טוב, בסדר. שמחתי לעשות איתך עסקים, חבר. אוקיי. הקלפים לא אמורים להגיע יחד עם מסטיק. למה עשית את זה? תדעי למה עשית! רגע, לא, ברצינות! תראה מה עשית! הפכת אותי לאיש הבועה! זהירות! הנה אני... חורי עיניים! איש הבועה צריך חורים לעיניים! היי, שים לב לאן אתה הולך! תעצור, גנב! רגע, מה קרה? מי הגנב? גנב! וואו, מה בדיוק קורה כאן? תעצור אותו! הוא גנב ממני! נו באמת, גנב? אני? זה כאילו מגוחך. אני התרחקתי מהקופה לשנייה אחת, ואז כשחזרתי, כל המזומן נעלם, ואני רואה אותו בורח פתאום מהחנות! אני אומר לך, לא לקחתי ממך שום כסף. תבדוק בתרמיל שלו! זה בשביל הילד שלי, אוקיי? אני יכול לזוז? אין לי שום סיבה לעכב אותו, מר רנדל, אני מצטער. שיהיה לכם יום מקסים, רבותיי. אוקיי, בוא נלך, מר רנדל. אנחנו צריכים למלא את הדוח על הכסף הנעלם שלך. וואו, מטורף, נכון? מה היה מטורף? כן, חשבתי שהם עומדים לשלוח את הבחור ישר לכלא. את מי הם רצו לשלוח לכלא? הראש שלי תקוע. גלקטרום? יש לך את גלקטרום? אני מנסה להשיג אותו כבר חודשים. טוב, אז אני יכול לגרום שזה יקרה, אבל זה יעלה לך קצת. ברור שזה יעלה. גלקטרום? אני גם צריך את גלקטרום. היי, חבר'ה! אוקיי, אז כתוב כאן שכדי להוציא מסטיק מהשיער שלך, אתה צריך לחפוף במרץ במשך 20 דקות, ואז להוסיף בעדינות אתה גילחת את השיער? כן. בגלל שכבר שטפתי את השיער שלי היום בבוקר, אז במקום לשטוף אותו שוב, אתה פשוט גילחת את כל השיער? כן. בגלל שכבר שטפתי אותו. היי, זה ממש לא התרמיל שלי. איפה דובי? על מה אתה מדבר בדיוק? דובי נעלם! כל מה שיש כאן זה... אתה חושב שזה היה? כן. מה קורה כאן? אוקיי, תיאודור, תקשיב. אל תתחרפן עכשיו, אבל... טוב, אתה יודע, יש מצב טוב שדובי שלך נלקח מכאן. הוא כן התחרפן. כן, לגמרי התחרפן עכשיו. טוב, נראה כאילו שהכל כאן. אני לא יודע איך להודות לכם. אין לכם מושג כמה זה חשוב לי ולכל המשפחה. אני יכול לפחות להציע לכם משקה שורשים? הייתי מאוד שמח לשתות את זה. דובי ואני תמיד אהבנו משקה שורשים. תקשיבו, בנים, אני לא יודע מה אתם רוצים שאני אעשה עכשיו. מה שאנחנו רוצים שתעשה עכשיו זה למצוא את הבחור הזה ולהחזיר את הדובי. תימנו, תראה אותו! אתה רואה? הוא התבאס כל כך עד שכל השיער שלו נפל. אני מצטער, חבר'ה, זה רק ש... אני לא יכול לעשות שום דבר אלא אם הוא ייצור אתכם קשר בקרוב. זה הבחור הרע הזה. הוא אומר שקוראים לו ליל. יש לי משהו שאתם רוצים, ולכם יש משהו שאני רוצה. אז אם אתם רוצים לראות שוב את הדובי הקטן, אתם תעשו בדיוק מה שאגיד לכם. תפגשו אותי ליד התורן הגבוה שנמצא מול בית הספר שלכם ב-3:45. תביאו את התרמיל, אני אביא את החבר שלכם. תקשיב לי טוב, אדוני. אנחנו לא עושים שום דבר עד שנדע שדובי בסדר. אני רוצה לשמוע את הקול שלו. נו באמת, ברצינות? אוקיי, טוב. אתה החבר הכי טוב שלי. אתה גם החבר הכי טוב שלי, דובי. ליד התורן, 3:45, תהיו שם, אחרת לעולם לא תראו את החבר שלכם. עכשיו כבר נוכל לעשות משהו? עכשיו כבר נוכל לעשות משהו. תקשיבו טוב, יש לי רשימת שאלות כאן. היי, אלווין, עיניים אליי, אני לא צוחק בכלל, אוקיי?
יש לי רשימה של שאלות מחוקר החטופים שלנו, שאותן אני אקריא ישר לאוזן שלך. אתה לא תסתה מהשאלות שאני אקריא לך. הבנת אותי? תסתכל עליי. אוקיי, הבנתי. תראה, אני לא ציינתי שאנחנו נעשה משא ומתן על דובי, אוקיי? זה יהרוס את המוניטין הטוב שלי בתחנה, אבל אם תרגיש שאתה נמצא באיזושהי סכנה, אתה רק צריך להגיד לי, אמא שלי לובשת סוודר ורוד, אוקיי? אמא שלי לובשת סוודר ורוד. אמא שלי לובשת סוודר ורוד. כן, זה לא בעייתי להכניס משפט כזה לתוך שיחה של... כן, אוקיי, אז יש לך משהו יותר טוב? יש איזה משהו על האף שלך. או, באסה, איפה? לא, זה מה שאני מתכוון להגיד. יש איזה משהו על האף שלך. אז זה כבר לא שם? אוקיי, הצלחתי להוריד את זה? אתה מוכן לשכוח מזה? אין שום דבר על האף שלך, טוב? זה בכלל משפט הקוד שלנו. אוקיי, הבנתי אותך. מה זה הדבר הזה? זה המשקה שורשים הטעים של מר רנדל. בכוס. תיאודור, אל תשים את הכוס שלך שם. ציוד המעקב הזה יקר מאוד. סיימון, מתי אי פעם שפכתי משהו? אתה רציני? קדימה. אני מנסה, אבל לא מצליח להשתפר. אני נופל ומחליט, מתרצה, מתגלגל, מתי ייגמר? לא רוצה לדבר על זה, מעדיף שזה לא יהיה. בסימנים לא רואה את הדברים, לא רוצה שום ויתורים. אולי רק אפול, איפה שוב הכל. בסופו של דבר, חייב להגיד את זה רק. עשיתי עוד העוז, עוד דבר שובר בגלוז. אני צריך מקום שקט, רחוק ממך. זה נכון! בסופו של דבר, חייב להגיד את זה רק. עשיתי עוד העוז, עוד דבר שובר בגלוז. אני צריך מקום שקט, רחוק ממך. נו באמת, התכוונתי בזמן האחרון. כל זה קרה אתמול. סיימון, תראה מה אני עושה. זה כמעט נשפך לי. תיאודור, די עם זה. זה עוד רגע נשפך. אני מתכוון לזה. אוקיי, טוב, חשוב מאוד שאתה תגרום לו להודות שהוא גנב את הכסף הזה, הבנת אותי? הבנתי. ורק תזכור, תהיה קשוח. אני יודע. בדיקה. אתם שומעים אותי? כן, אני שומע. אבל, אתה יודע, זה בגלל שאתה עומד עכשיו ממש כאילו לידי. נכון. מתקדם עכשיו לכיוון התורן. עכשיו אתם שומעים אותי? שומעים חזק וברור. אתה בטח ליל. אוי, לא, אוקיי. באסה. סיימון, תתפוס את הכלב הזה. אני מתכוון לכוון עוד מצלמה. אז זה אומר שאתה צריך להקריא את השאלות האלה לאלווין. אתה יודע לקרוא? תוכל לעשות את זה? כן, ברור שאני אוכל. אוקיי, אבל אל תטעה בשאלות שיש כאן. הבנת אותי? כן, אני מטפל בזה. על השאלות! אז, הבאת את התרמיל? לאן אתה ממהר? כשאני עושה עסקאות כאלה, אני אוהב לדעת על האדם שאיתו אני עושה עסקאות כאלה. יש לי כמה שאלות שבדיוק עכשיו קופצות לי לראש, וגם בכל רגע עכשיו אני... אלווין, תשאל אותו אם הוא אוהב... משקה שורשים. אתה אוהב לשתות משקה שורשים? מה? למה אתה רוצה לדעת את זה? תהיה קשוח, רק תענה לי על השאלה הזאת. כן, מי לא אוהב? היי, אני שואלת כל השאלות פה. שמעת את זה? אלה סנאים. אמא, אוקיי, אני באמצע משהו חשוב. אני יכול להתקשר אליה חזרה? לא מעריך את מה שאני עושה בשבילך. לא אמרתי שאני לא מעריך את זה. אני רק אמרתי שאני לא צריך שום תחתונים, אוקיי? ואיזה סוג של גלידה הוא אוהב בתוך המשקה שלו? אתה צוחק עליי? עם מי אתה מדבר שם? קולות בתוך הראש שלי, והקולות האלה אומרים לי כמה דברים די מטורפים. כמו מה? כמו להתחרפן אם אתה לא תענה על השאלות שלי. ועכשיו, איזה סוג של גלידה אתה אוהב בתוך משקה השורשים שלך? קפה! אני אוהב קפה, אוקיי? תקשיב, ילד, אני מאבד את הסבלנות. מה קרה לך עכשיו? שוב, הקולות המעצבנים האלה. אני לא רוצה שום תחתונים עם ציורים של מכוניות מרוץ או של דינוזאורים. אני רק רוצה לקנות את התחתונים שלי בעצמי. אוקיי, אמא כבר כן קונה לי, אז תקני לי את אלה עם החלליות. אבל אני לא צריך אותם. תקשיב לי, ילד, אני לא יכול לענות יותר על השאלות שלך. הקולות שלי דורשים תשובות. אתה אומר לי שהקולות שלך רוצים לדעת אם אני שם סוכריות על משקה השורשים שלי? רק תענה על השאלה!
טוב לפעמים! עכשיו נוכל לעשות החלפה! שוקולד או בהרבה צבעים? סוכריות שוקולד או סוכריות בהרבה צבעים? או, אני אפוצץ את הראש שלך! תקשיב, ילד, יש לך את הכסף שלי או לא? לקח לי שבוע לתכנן את העבודה בחנות של רנדל ואני רוצה את הכסף! אמא סוודר לובשת אף ורוד! אמא סוודר לובשת אף ורוד! אמא, אני חייב לזוז. אתה בא איתי עכשיו, חתיכת אוגר מטורף? תוריד את הידיים שלך מאח שלי! מי אתה? כולם קוראים לי המסור הגדול! טוב, אני ממש גאה בכולם כאן. עוד מבצע עוקץ מושלם הגיע לסיומו. חכה, שמישהו יעצור אותו!